היה איזה אדמור אחד, אדמור, שבא אליו אחרי התלמידים שלו, אמר לו, תגיד, כבוד הרב, הבן שלי הולך להתחתן עם גויה, מה אני עושה? אתם יודעים, כשהתחתן עם גויה, נגמר הסיפור, כל הנכדים גויים. אמר לו האדמור, תביא אותו אליי, את הבן שלך. הוא אמר לו, הוא לא ירצה לבוא, תגיד לו, כוס קפה עם האדמור. אני לא אדבר לו דבר אחד על הגויה, אני מבטיח שאני לא אגיד לו, לא להתחתן עם הגויה. הוא אמר לו, האבא לבן שלו, האדמור יבטיח, תבוא. אמר לו, אני מגיע. אם הוא לא דבר איתי על זה, אין לי בעיה. הוא אמר לו, האדמור, אני מגיע לחתונה אם אתה רוצה. אבל אני מבקש לדבר אחד. בחתונה, שים ציצית. זה הכל. כך אמר לו האדמור. עכשיו תבינו, אין פה פתרון. בחור מאוהב ובחורה, נגמר הסיפור, אתה לא יכול להוציא אותם משם. קשה מאוד. אני פה חושב פעם אחת זכיתי להוציא גויה מיהודיה מגוי, אבל זה גם היה נס. זה היה נס גדול מאוד, אני לא יודע איך זה קרה. זה נס עצוב שקרה, ועד היום אני לא מבין איך זה יכול להיות. זה בחורה שהתקשרה אליי, היא עם המיליון דולר, הביא לה את הבת של מיליון דולר, הביא לה מזרטי, הביא לה שתי דירות, היא עשירה ממנו, הוא מנה מיליארדר. ברוך השם היא עזבה אותו, אחרי שדיברתי איתה, והיא שלחה לי מכתב מארצות הברית, היא שלחה לי מכתב, שברוך השם התחתנה עם בחור יהודי חבדניק, ומקימה בית נאמן בישראל. זה נס, רבי רן היקר, זה נס. יש את זה בסרטונים. אהוביי ויקיריי, אותו בחור אמר לאדמור, אני מקבל על עצמי ללכת עם ציצית בחתונה. ובחתונה הוא התחתן איתה, ושתה, בלו לייבל, בלק לייבל, מיין, ערק, וודקה, טקילה, ברוך השם עבר כל המשקעות, היה לו ערבוב המוחין, ערבוב הבטנין, והשתקר, כולו היה בגילופין, ויצאו לו הציציות בחוץ באמצע החתונה. ראו את זה האחים של הקלה, אמרו, זה הדוס הזה יהיה החתן של אחותינו, הביאו לו מכות רצח, הרביצו לו שכמו, שהוא היה כמו אמא בשבילהם. פרקו אותו מכות! ובאותו יום, גט קריטות, ביום של החתונה, גט קריטות, ברוך השם, זכה לחזור בתשובה שלמה, להקים בית נאמן בישראל. תראו מה זה מילה של רב שיצא לו מהפה. אני לא יודע אם אדמור את זה לרוח הקודש או לרוח הקודש. מילה שיצא לו מהפה, נגמרה הסיפור.